נתונים אישיים, דבר ראשון. עכשיו, לא סוד, אנשים ככל שהם נראים טוב יותר, אנחנו מסתכלים, זה עושה לנו את זה, אנחנו אוהבים. אז זה חלק שאני מתעסקת בללמד אנשים להתלבש ולבנות עצמם בדרך הכי מחמיאה. ואני מייפה אנשים, ממש. זה התדמית? רגע, כל זה התדמית. כל זה. ובכל זה אני עוסקת. אנחנו מנתחים את התדמית. כן. אחרי זה, נושא הטיפוח. איך אמרת, הריח, זה חלק ממני, חלק מהתדמית שלי. וואי, זו, יש לה תמיד בושם טוב. זה מגיע, אני יודע, הוא מסריח. להתלבש, להתלבש. רגע, טיפוח. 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 שיער. שיער, זה מוזנח, זה מושקע, זה מטופחת, זה. כמה זה אומר לנו על אישיות של בן אדם? ההשקעה שלו בעצמו. המון, הבעות פנים. מעבר לזה, וואי, זה כל הזמן בדיכאון, מה זה עצוב גמור, דאון, נכון? וואי, הוא מלא אנרגיה, קריזמה. עכשיו, זה אתה יש לך. לא בהכרח אנרגיה זה קריזמה. לא. יש אנרגיה של טמטום. אנרגיה זה משהו אחר. אנרגיה זה חיות, זה וייב, זה משהו שאתה מביא והדברים זזים, אתה כאילו עושה דברים בפשן. קריזמה זה הרבה פעמים חלק קודם כל ביטחון, שזה גם הרבה פעמים אנשים באים אליי, אני אומרת לו בסקאלה מ-0 עד 5 כמה ביטחון יש לך, ואז הוא רושם לי 2. אז אנחנו מבררים, טיפה חוקרים, עושים טיפה עבודה על הביטחון, על שיחות פנימיות כאלה. כן. שזה החלק שפה, אני קצת, גם ההתנהגות וההתנהלות, איך אתה מתנהג, וסגנון התקשורת זה חלק מהתדמית שלך. אבל כאילו הרבה פעמים החלק הזה, הבפנים שיוצא החוצה באנרגיה, בביטחון, בקריזמה, בווייב שלך, בכל זה, משמעותי לתדמית שלך. עכשיו, אם לבשת משהו כחול שמרני, והנוכחות שלך מאוד מוארת,